בוקר טוב, דניאל. אפשר לדבר רגע? בוקר טוב, יעל. כן, בוודאי. מה קורה? רציתי לשאול, למה סירבת להצעת הקידום? זה לא פשוט. יש כמה סיבות. באמת? כולם פה חשבו שתקבל. אני יודע, זה מחמיא לי מאוד. אבל התפקיד דורש הרבה אחריות. נכון, אבל אתה תמיד אחראי. תודה, יעל. אני מעריך את זה. הבעיה היא הזמן. יש הרבה נסיעות. כן, קראתי שהמנהל נוסע המון. אתה לא אוהב טיסות? לא אכפת לי לטוס, אבל יש לי ילדים קטנים בבית. אני רוצה להיות איתם כמה שיותר. ברור. קשה להחמיץ רגעים עם המשפחה. נכון. וגם השכר לא מספיק לגודל האחריות. חשבתי שמעלים את השכר בתפקיד החדש. מעלים, אבל לא בהרבה. וגם נדרשות הרבה שעות נוספות. אני מבינה. זה באמת משפיע על החיים. כן, חשוב לי לשמור על איזון בין עבודה לבית. איזון זה דבר חשוב בישראל, במיוחד עם משפחה. בדיוק. אנשים פה אוהבים לבלות עם המשפחה. לפעמים אחרי העבודה הולכים לים או לגינה. כן, גם אני אוהב את זה. אז מה תעשה עכשיו? תישאר בתפקיד שלך? כן, אני אשאר. אני מרוצה פה. ואוכל להשקיע בצוות ובמשפחה. אני שמחה בשבילך. צריך לדעת מה הכי נכון. אם תתחרט, אולי תהיה עוד הזדמנות. אולי בעתיד זה יתאים לי יותר. בהצלחה בכל מקרה, דניאל. תודה רבה, יעל, זה מאוד חשוב לי. היי, יעל, את לא תאמיני מה קרה לי עכשיו. שלום, דן. מה קרה? אתה נראה ממש מבולבל. נשבע לך, יצאתי להוציא את האשפה, וטרקתי את הדלת. כל המפתחות שלי נשארו בפנים. אוי, לא. זה קרה לי פעם, בשנה שעברה. אתה בטח מרגיש ממש תקוע. כן, ממש. ואין אף אחד בבית שיפתח לי. הטלפון שלך גם בפנים? למזלי, שמתי אותו בכיס ברגע האחרון. איזה מזל. באיזו קומה אתה גר? אני גר בקומה שלישית. אין לי איך להיכנס מהחלון. לפחות זה לא חורף עכשיו. ידעת שברוב הבניינים בתל אביב יש דלת ביטחון? נכון, והדלת הזאת נסגרת מיד. כעסתי על עצמי. פעם ראשונה שזה קורה לי כאן. ניסית להתקשר למנעולן? עדיין לא. את מכירה מישהו טוב באזור? יש לי מספר של בחור נחמד בשם איתן. רוצה שאשלח לך אותו? כן, בבקשה. זה יעזור לי מאוד. אני שולחת לך עכשיו בוואטסאפ. תודה, יעל. את תמיד מצילה אותי. בכיף. זה קורה להרבה אנשים.
אומרים שישראלים מומחים לאלתור דברים כאלה. זה נכון. כמעט רציתי לטפס דרך המרפסת. אבל חשבתי שהשכנים יקראו למשטרה. זה היה יכול להיות ממש מביך. תחשבי, כולם היו מסתכלים מהחלון. לפחות יצאת החוצה עם בגדים מתאימים. פעם נתקעתי עם פיג'מה ונעלי בית. וואו, זה בטח היה לא נעים. טוב, אני אחכה לאיתן פה. אני אחכה איתך עד שהוא יגיע. שלום דניאל, איך אתה אחרי הישיבה? היי נועה, האמת לא הכי טוב. הייתה ישיבה קשה. נכון, כולם דיברו בקול גבוה מדי. היו הרבה אי-הסכמות על הפרויקט. גם אני לא הסכמתי עם חלק מההחלטות. חשבתי שנבחר מסלול אחר. אני מסכים. הרגשתי שלא הקשיבו לי. נראה שכולם היו לחוצים היום. כן, אולי הלחץ עשה את שלו. הקפה פה תמיד עוזר לי להירגע קצת. באמת טוב שיש את המכונה כאן במשרד. שתיתי הבוקר כבר 3 כוסות. 3? וואו, מקווה שאת ישנה בלילה. אני רגילה, אוהבת קפה חזק, כמו בארץ. האמת שגם אני. קפה זה חלק מהתרבות פה. בישראל שותים המון קפה שחור. אני מעדיף אספרסו קצר. אגב, מה נעשה עם הפרויקט עכשיו? צריך לחשוב ביחד איך להוציא את זה לפועל. נראה לי שכדאי לדבר ישירות עם יעל. היא לא נתנה מקום לכולם. נכון, אולי אפשר להציע רעיונות במייל. רעיון מצוין. אולי הכל יהיה קל יותר בכתב. את רוצה לכתוב יחד את ההצעה? כן, אשמח. מתי יהיה נוח לך? אחרי הצהריים בחדר ישיבות 2. מתאים. מתאים מאוד. תודה, דניאל. שמחה שנוכל לעבוד יחד, ובאווירה רגועה. אני בטוחה שנצליח יותר כך. אגב, שמעת על יום העצמאות בשבוע הבא? כן, מתוכנן אירוע גדול במשרד. נהדר. סוף סוף משהו משמח אחרי כל המתח. לגמרי, יופי שנדבר גם על דברים טובים. שלום, אפשר לעזור לי? הרכבת שלי בוטלה ברגע האחרון. שלום, אני מצטערת לשמוע. לאן אתה נוסע? אני נוסע לירושלים. הייתי צריך לעלות עכשיו. אתה יודע למה הרכבת בוטלה? לא, פשוט מופיע מסר על ביטול בלוח. לפעמים יש עבודות תחזוקה בקו הזה. קרה לך דבר כזה בעבר? לא, זאת הפעם הראשונה שאני בארץ. ברוך הבא לישראל. מאיפה אתה? אני מצרפתי. באתי לכאן לטיול. איזה יופי. יש לך מזל, תל אביב יפה. תודה. אבל איך אגיע עכשיו לירושלים? בדקתי. יש אוטובוס במקומה בשעה הקרובה.
אתה מעדיף לחכות לאוטובוס, או שהרי לך רכבת אחרת? כמה זמן לוקח באוטובוס להגיע? בדרך כלל 1.5 שעות, תלוי בתנועה. ורכבת אחרת יוצאת היום? לצערי, רק בערב. אתה ממהר? כן, יש לי סיור בעיר העתיקה. אז כדאי לך לקחת את האוטובוס. בסדר. היכן קונים כרטיס לאוטובוס? אפשר לרכוש כאן בקופה או מהאפליקציה. אפשר להחזיר את הכסף של הכרטיס לרכבת? כן, כמובן, אבטל לך ואחזיר מיידית. את משלם באשראי או מזומן? באשראי. תודה רבה על העזרה. בשמחה, זו עבודתי. רכבות ישראל בדרך כלל מדויקות. מוזר, בצרפת רכבות לפעמים מאחרות מאוד. גם כאן קורה, אבל יש פיצוי אם הביטול לא מתוכנן. אוכל להשתמש בכרטיס גם למחר? אם לא תשתמש היום, תוכל להמיר למועד אחר. מעולה. שוב תודה, עשית לי סדר. בכיף, שתהיה נסיעה נעימה לירושלים. שלום, שמי נועה. אני שמחה להכיר אותך היום. שלום נועה, אני דניאל. נחמד לפגוש אותך כאן. איך הולך עם העסק שלך? שמעתי שיש הרבה אתגרים. כן, יש הרבה קשיים. למצוא לקוחות זה לא פשוט בכלל. גם לי קשה למצוא לקוחות. כולם מחפשים איכות ומחיר טוב. נכון, וגם התחרות בשוק גדולה מאוד עכשיו. אני מסכימה. בירושלים יש הרבה עסקים קטנים. איך את מפרסמת את העסק שלך? אני משתמשת ברשתות החברתיות, במיוחד אינסטגרם. לפעמים זה עוזר קצת, אבל זה דורש הרבה זמן. ניסית לעשות פרסום בגוגל? כן, אבל זה יקר. התקציב שלנו מוגבל. גם לי יש בעיה עם גיוס כסף. הבנקים לא אוהבים לתת הלוואות לעסקים חדשים. שמעת על קרן ההשקעות של משרד הכלכלה? כן, אבל הם מבקשים הרבה מסמכים וזה מסובך. נכון, בישראל לרוב יש הרבה בירוקרטיה. איך הצלחת לגייס עובדים לעסק שלך? זה היה קשה, לא הרבה רצו לעבוד במשרה חלקית. אני מבין. מצאתי מישהו דרך חברים, זה עזר. הרבה הזדמנויות בישראל נפתחות דרך קשרים אישיים. אגב, ידעת שישראל נקראת סטארט-אפ ניישן? כן, שמעתי על זה. הרבה חברות כאן מצליחות בעולם. אני מקווה שגם נצליח, עם הרבה עבודה וסבלנות. ברור, העיקר לא לוותר, ולעבוד יחד. נכון, אולי נשתף פעולה בפרויקט קטן? זה רעיון טוב מאוד. נשמח לדבר על זה. בוא נתחיל עם רעיונות פשוטים, ונראה איך זה עובד. מצוין. אני אוהב לעבוד בצוות. זה יותר קל. גם אני, במיוחד בסביבת עבודה כמו פה.
הקפה במתחם הזה טעים מאוד, נכון? כן, וזה עוזר להישאר מרוכזים במשך היום. טוב, נועה, תודה על השיחה. נמשיך לעבוד יחד. גם אני מודה לך, דניאל. יום טוב ובהצלחה. שלום, דן. איך עבר סוף השבוע שלך? שלום, מאיה. היה ממש מעניין. הייתי בשוק פשפשים בפעם הראשונה. באמת? זה נשמע כיף. איפה זה היה? זה היה בשוק הפשפשים ביפו. התעוררתי ממש מוקדם. כמה מוקדם קמת? בערך ב-6 בבוקר. זה היה קשה לי. מה עשית כל כך מוקדם שם? הגעתי לפני כולם למצוא מקום טוב לשולחן שלי. איזה שולחן הבאת. לקחתי שולחן מתקפל קטן מהבית, ושמתי עליו חפצים ישנים. איזה חפצים מכרת? מכרתי ספרים, צעצועים ישנים וכמה כוסות. כמה שילמת למקום בשוק? שילמתי 20 שקלים על המקום ליום שלם. זה נשמע משתלם. היו הרבה אנשים. כן, המקום היה מלא. ראיתי משפחות, ילדים ותיירים. הצלחתי למכור הרבה דברים? כן, מכרתי כמעט את הכל, במיוחד הספרים. כמה כסף הרווחת? לא הרבה, אולי 100 שקלים. אבל היה כיף. זה יפה. רכשת משהו בעצמך? קניתי גלויות ישנות עם ציורים של תל אביב. איזה יופי גלויות. זה מאוד מיוחד. נכון, יש אנשים שאוספים גלויות מכל העולם. זה מזכיר לי את הדודים שלי. הם אוהבים שווקי פשפישים. באירופה זה גם נפוץ מאוד. שמתי לב שאנשים מדברים בשפות שונות בשוק. שמעתי רוסית, צרפתית ואנגלית. הרבה תיירים באים לשוק הפשפישים ביפו. הפעם הבאה תזמין אותי. אני אוהבת שווקים כאלה. בשמחה, בואי נלך יחד בשבת הבא. אפשר למצוא דברים מעניינים וזולים. אני מסכימה. אולי נקנה משהו לבית. רעיון טוב. יש שם גם רהיטים קטנים ודברים עתיקים. תודה ששיתפת אותי, דן. זה נשמע חוויה נהדרת. תודה לך, מאיה. שמח שסיפרתי לך. שלום, אפשר לקבל עזרה בבחירת גבינה? שלום. כמובן, אשמח לעזור. איזה סוג גבינה אתה אוהב? אני אוהב גבינות קשות, אבל אני פתוח לנסות משהו חדש. מצוין. יש לנו גבינת עמק, צהובה וקשה. רוצה לטעום? כן, אשמח לטעום. אני מכיר את הגבינה הזאת. הנה טעימה קטנה של גבינת עמק. טעים מאוד. אני שוקל לקחת אותה. יש לך גבינות עיזים אולי? כן, יש כאן גבינת עיזים צרפתית טריה, וגם נעם ישראלית.
אני אשמח לנסות את הגבינה הישראלית. בשמחה. הנה טעימה קטנה, זו גבינה עדינה מאוד. טעם מעניין. זה באמת שונה מהרגיל. הרבה ישראלים אוהבים לשים אותה בסלט. רעיון מעולה. כמה עולה 200 גרם מהגבינה הזאת? 24 שקלים ל-200 גרם. לארוז לך? כן, בבקשה. ואפשר גם לראות גבינת פטה? בטח! זו גבינת פטה ממחלבה בגליל. מאוד פופולרית. אפשר גם טעימה? אני אוהב לטעום גבינות חדשות. כמובן, הנה חתיכה קטנה לטעימה. נהדר, אני לוקח גם ממנה 100 גרם. אין בעיה, כבר שוקלת ואורזת. יש גבינה שמומלצת במיוחד לשבת? בשבת הרבה קונים גבינת שמנת עם עשבי טיבול. היא טעימה במיוחד על לחם טרי או חלה. אני אנסה גם אותה. תני לי 100 גרם, בבקשה. בשמחה. רוצה שנשים בשקית יחד עם השאר? כן, זה יהיה מעולה. את מאוד עוזרת לי. בשמחה רבה, טריות כאן כל יום גבינות חדשות. תודה רבה. אולי תמליצי לי גבינה שאני לא מכיר? אני ממליצה על גבינת קשקבל. היא חצי קשה ומתקתקה. נשמע מעניין. אשמח לנסות מעט. הנה, טעימה. תודה שבחרת לקנות כאן אצלנו. שמחתי. תודה על כל ההמלצות. שיהיה יום טוב. אז נועה, איך הייתה הרכיבה על הסוס היום? אבא, זה היה פשוט מדהים. זו פעם ראשונה שלי על סוס. באמת? הייתי בטוח שתפחדי לרכוב. בהתחלה פחדתי קצת, אבל המדריכה הייתה מאוד נחמדה. היא לימדה אותי איך להוביל את הסוס לאט לאט. איזה יופי. כמה זמן נמשך השיעור? השיעור היה שעה שלמה, כל דקה הייתה חוויה. ואיפה רכבתם? זה היה ליד היער? כן, זה היה בקיבוץ ליד ירושלים, בטבע ירוק. הנוף היה יפהפה, היו הרבה שדות ופרחים. כמה עלה השיעור? זה עלה 100 שקלים. לא כל כך יקר, נכון? נשמע מחיר סביר. למדת משהו מעניין על הסוסים? כן, המדריכה סיפרה שסוסים אוהבים תפוחים וגזר. הבאנו לגילי, הסוס שלי, גזר קטן. איך הרגשת בפעם הראשונה שעלית על הסוס? בהתחלה רעדתי קצת, אבל אחרי 5 דקות הרגשתי בטוחה. גילי היה רגוע מאוד ועשה כל מה שאמרתי לו. איזה צבע היה לו? סוס שחור כמו בסרטים? לא, הוא היה חום עם רעמה לבנה ויפה. הייתי עם קסדה, כמו שאת רואה פה על השולחן. טוב מאוד ששמת קסדה. זה מאוד חשוב. שמעתם ציפורים או חיות אחרות בזמן הרכיבה? כן, שמענו ציפורים, וגם ראינו ארנבת רצה בשדה.
אפילו עבר לידינו עדר כבשים לרגע אחד. איזו הרגשה נפלאה. שמת לב שמשהו מעניין קרה? כן, גילי עצר לשתות מים מהנחל. זה היה מצחיק. המדריכה סיפרה שיש תחרויות רכיבה בישראל כל קיץ. באמת? אולי בפעם הבאה תהיי את בתחרות? אולי אני אשמח להתחיל ללמוד לרכוב יותר. אני גאה בך, נועה. חווית חוויה מיוחדת היום. תודה רבה. בפעם הבאה תבוא איתי גם אתה? בהחלט. זה נשמע לי הרפתקה טובה לזמן משפחתי. מעולה. אביא גם גזר בשביל הסוסים. תראי כמה דגים צבעוניים יש כאן, מרים. וואו, יוסי, זה נראה כמו עולם אחר מתחת למים. כן, אני אוהב להסתכל על הדגים השונים. הקטן הכחול שם מזכיר לי דג שנראה באילת. באמת? אולי זה דג דומה מהים האדום? אני אוהבת איך שהאורות משתקפים במים. האקווריום ממש יפה. הרבה ילדים מקומיים באים לכאן. נכון, זה מקום טוב ללמוד על חיות הים. תראי, שם יש קריש קטן. הוא נראה רגוע. כן, בקרישים יש גם סוגים שלא מסוכנים. את יודעת, יש דג בשם דג הליצן, שחי באלמוגים. כמו הדג בסרט נמו, נכון? נכון, הרבה ילדים מזהים אותו מהסרט. הנה צבע ים! כמה היא גדולה! צוות ים יכולות לחיות יותר מ-80 שנה. באמת, זה מרשים. הן גם מטילות ביצים בחוף? האם את רוצה להצטלם ליד האקווריום? כן, תעשה לי תמונה, אחר כך נתחלף. בסדר, תחייכי. עכשיו תור שלי. יופי של תמונה. הרקע של הדגים מהמם. הדגים כאן רגועים. זה עושה לי חשק לשחות. גם לי. אולי בקיץ נלך לים. רעיון טוב. אפשר גם לשנרל יחד. הנה דג זהב. עם זנב ארוך. הוא נראה עדין. הדג הזה מסמל מזל במסורת הסינית. כמה מעניין. יש פה הרבה תרבויות מתערבבות. נכון, בגלל זה אני אוהב מוזיאונים ואקווריומים. גם אני. לומדים כל פעם משהו חדש. יצא לך פעם לגעת בכוכב ים? כן, בילדותי. בטיול לכנרת. זה הרגיש משונה. זה יפה שיש זיכרונות כאלה עם מים. היום נוסיף עוד זיכרון יחד, יוסי. שלום, אני רוצה לזכור מגלשיים לסקי. שלום, בשמחה. זו הפעם הראשונה שלך כאן? כן, אני בא מישראל, אני מאוד מתרגש. איזה יופי! מאיזו עיר בישראל אתה? אני מתל אביב, קוראים לי דניאל. נעים להכיר, דניאל. אני יעל. אשמח לעזור. תודה יעל,
אני צריך מגלשיים למבוגר. מה המידה שלך בנעליים? 44? הגובה שלי 1.80 מטר. מעולה. ומה הרמה שלך בסקי? אני מתחיל. אף פעם לא עשיתי סקי לפני כן. אין בעיה. נבחר ציוד שמתאים למתחילים. זה חשוב לי, אני קצת חושש להיפצע. מובן. סקי יכול להיות בטוח אם נזהרים. צריכים גם מקלות לסקי? כן, מקלות עוזרים לשמור על שיווי משקל. מצוין. את ממליצה על קסדה? בהחלט. מומלץ תמיד ללבוש קסדה בסקי. לא הייתה לי קסדה. אוכל לזכור אחת? כמובן. אילו צבעים אתה אוהב? אם אפשר, כחול או ירוק. יש לנו קסדה כחולה שתתאים לך. מצוין. כמה יעלה להשכיר יום אחד? 150 שקלים ליום. לכל הציוד. זה מחיר הוגן. הכל כלול? כן, כולל מגלשיים, נעליים, מקלות וקסדה. נהדר. איך מתאימים את המגלשיים לרגליים? אני אעזור לך להתאים. תוכל למדוד כאן. ידעת שבישראל יש גם אתר סקי בחרמון? כן, זה ממש יפה שם. אף על פי שהוא קטן. נכון. פה הערים הרבה יותר גבוהים. אני מצפה מאוד לגלוש היום. אני מאחלת לך חוויה מהנה ובטוחה.